Efrat Ben Zur, shalom. Hi. And welcome to Culture Buzz. Thank you. And this concludes the English part, and we switch immediately to Hebrew. Good Efrat, for me. Efrat, המון מזל טוב. תודה. לרגל רובין. השאלה שעולה, מה גורם לאחת השחקניות הכי טובות, הכי מוכשרות, הכי מוערכות בתיאטרון הישראלי, להלחין שירים של אמילי דיקנסון ולהופיע איתן, איתם כזמרת? אני מתייחס לרובין. כן, תראה. כבר מ-2001 יצא אלבום הראשון שלי, צוללת. זאת אומרת, הקריירה שלי או העניין שלי התפצל כבר מזמן לשני תחומים. קריירת המשחק, אני אקרא לזה קריירה, ולעולם המוזיקה, שנחשף בפניי בגיל טיפה יותר מאוחר. אני מתכוונת באופן מאוד רציני ומעמיק. אז ב-2001 יצא צוללת, וב-2006 יצא האלבום השני, וכשסיימתי להקליט את האלבום השני, חיפשתי לי משהו חדש להתעניין בו ולקבל ממנו השראה, ליצור משהו חדש, לא ידעתי עוד מה זה הולך להיות. אני מוכרחה להגיד שכשחקנית, אתה תמיד בידיים של מישהו, זאת אומרת, ואני בידיים טובות. אני המון שנים עובדת בתיאטרון גשר, וזה עם יבגני אריה, שהוא המנהל האומנותי והבמאי, והוא איש מאוד יקר לי בקריירה, איש שלמדתי ממנו המון, איש עם המון השראה, אבל אתה תמיד נכנס לתוך פורמט שהוא יוצר, וזה נהדר ומדהים, אבל בתחום של המוזיקה נחשף בפני גם התחושה הזאת של להיות יוצרת. חופש יצירה מוחלט. שזה משהו שהוא מאוד חזק עבורי. מזל שלנו. תודה. ובאמת כשסיימתי להקליט את האלבום השני, אז כמו שאמרתי, איזה מין ערב, שלא להגיד בודד, או ערב קצת משעמם, או סתם ערב שלא קרה בו כלום, הסתכלתי קצת בספרייה, והסתכלתי בספרי השירה שנמצאים אצלי על המדף, וספר של אמילי דיקנסון נמצא אצלי עוד מתקופת הסטודיו, ותמיד, אתה יודע, אהבתי אותה הרבה זמן, אבל אהבתי, אתה יודע, המילה לאהוב לפעמים יכולה להיות מאוד כללית. מתורגם או בשפת המקור? מתורגם, בתרגום של הדסה שפירה ברמן, זה טוב, אבל כשפתחתי את הספר, ראיתי ששמתי לב באותו ערב שלצד הטקסט בעברית יש גם את הטקסט בשפת המקור, באנגלית. וככה נתקעתי נעצרתי על הטקסט הראשון, שהוא גם השיר הראשון באלבום, שקראתי לו בי, הולך דבורה, אני מצפה לך. אתמול העברתי שמועה לאחד מבין מכרייך, כי הנה את מגיעה, דיאלוג בין זבוב לדבורה. אני מחכה לך, I'm expecting you. איגרתי תגיע אלייך ביום השני בקירוב, אני או מוטב שתבואי שלך זבוב. מקסים. זה באמת מקסים, וזה גם אתה אומר איזה דרך התבוננות כל כך ספציפית וכל כך מיוחדת לבן אדם מאוד מסוים, שזה אותה אמילי. ואמרתי, אני רוצה לנסות לגעת בטקסט הזה יותר. כן. לקחתי את הגיטרה הקלאסית, וראיתי שהשפה העברית קצת איך אני, קצת משהו שם לא ישב לי מספיק פשוט התרגום לעברית ואורגני להלחנה. עברתי לצד השני, לאנגלית, ככה זה גם עניין אותי פתאום להתעסק עם שפה שהיא לא שלי.
למרות שהשפה האנגלית היא שפה שאנחנו שומעים וסופגים אותה מגיל מאוד צעיר דרך מוזיקה, דרך סרטים, ולומדים אותה כמובן, אבל היא לא השפה שלי. היא לא שפת האם שלך. כן, התחלתי להלחין, עשיתי ככה, זה באמת היה משהו שהוא מעין שעשוע, ומאוד מאוד אהבתי את מה שיצא, את התוצאה. לא רק את. ודרך הלחן, ההבנה את הטקסט נהייתה יותר רצינית, לפחות מאיך שאני תופסת את הטקסט. הדרך הלחן הרגשתי את שאני מביאה את האינטנסיביות ואת הרצון להגיע אחד לשני של הזבוב הזה, לאותה דבורה, לזה שאולי הם לא ייפגשו או כן ייפגשו. בפרפרזה על השיר המפורסם, את נתת לזבוב רוח מתחת לכנפיו. לגמרי. מה שמעניין, ואני לא חושב שזה מקרי, את התחלת עם בי, את באה מעולם התיאטרון. אחד המשפטים הכי מפורסמים, to be or not to be. יכול להיות מאוד, מאוד. כי אני לגמרי מרגישה כל הזמן בפרויקט של אמילי, שדברים התערבבו לי, אחד, זאת אומרת, הילדות שלי ועולם התיאטרון, הכל מתנקז לאלבום הזה בצורה מאוד מאוד חזקה. זה גם קרה באלבומים קודמים, אבל פה יש איזה משהו, אני חושבת שמכיוון שהשפה היא לא שלי, מכיוון שהטקסט הוא של מישהי שלא הכרתי, קראתי עליה, קראתי את הביוגרפיה שלה, קראתי טקסטים שלה, קראתי מכתבים שהיא כתבה. נכנסת לדמות, כמו ששחקנית עושה. לא נכנסתי לדמות, אלא הכרתי אותה קודם, מלקרוא עליה. אבל בהחלט זה פעם ראשונה שנהיה מפגש בין היותי שחקנית לבין היותי יוצרת במוזיקה. שהטקסט הזה זה קצת כמו היה לקחת טקסט של צ'כוב בשלוש אחיות, שיחקתי שם את אירינה, ואתה מחליט יחד עם הבמאי מה אתה עושה עם אותה אירינה. והאירינה הזאת היא שיתופה לכל מיני סיטואציות על הבמה, עם התפאורה המסוימת, עם התלבושות המסוימות, ופה זה רק אני והטקסט של אמילי, ולאן הוא לוקח אותי, ולאן הוא זורק אותי, ומה אני רוצה, מה אני רוצה לעשות איתו. איזה מרחב הוא פותח אצלי, כי זה באמת תעיף אותי להמון מקומות. גם זה שהיא מהמאה ה-19, מתקופה אחרת. גם זה שהיא מעיירה בארצות הברית, שזה לא, אתה יודע, אתה רק יכול לדמיין מה זה, אבל מבחינתי עיירה זה ישר הנהריה שלי, והמאה ה-19 זה הספרים שהייתי קוראת על המאה ה-19, והסרטים שהייתי רואה, והסמלות האלה, ואתה מרגיש שאתה נכנס ולובש איזה בגד חגיגי ומפואר של מישהי שאתה לא מכיר, ואתה לאט לאט הופך אותו לשלך. אוכל להגיד שזה עורר בי המון תחושות, גם של פחד, לא פחד מזה שאני מתעסקת עם טקסט של מישהי שאני לא מכירה, אלא התכנים שלה, נגיד הטקסט How lonesome the wind must feel nights when people put out the lights and everything that has an in closes the shutter and goes in. התמונה הזאת של הרוח מסתכלת על על האנשים, על הבית הזה בשעות האלה שמחשיך, ועל מפגש שלי עם השעות האלה והמועקה הזאת שיש לי תמיד כשהחושך יורד, ומה קורה בבית הזה שהתריס יש בוקע אור מתוכו, ואתה לא יודע מה יש שם, האם זה שמחה גדולה, האם זה סתם חיים יומיומיים, האם זה משהו אחר שיש בו בדידות או המון המון מרחב לדמיון, ש לי למשל עוד דבר שזה לקח אותי זה הסיפור של ענקת גבהים של אמילי ברונטה, של How lonesome the wind, ואז אני רואה את היטקליף פותח את החלון וקורא לקאתי, קאתי,
והענף הזה שמקיש שם בחלון, זאת אומרת, זה מין מפגש של, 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 של או, אותה רוח, אותה רוח שהייתה בחלון שלנו בנהריה, שהייתי ילדה, וגרנו על חוף הים, בחורף, לצד הסיפורי לרדת למקלטים, ולצד סיפורי ההתקפות מחבלים. זאת אומרת, המון, המון המון דברים נכנסים לי בתוך טקסט של מישהי שהיא לוקחת אותי לאיזה טיול בתוך המחוזות שלי. היא לוקחת אותך, מבחינה מסוימת את לוקחת אותה. כן. מאוד יפה. כן. דרך אגב, אולי הרמז הוא בשם התיאטרון, שאיתו את מזוהה כבר 17 שנה, גשר. את בנית פה איזה גשר בין המון דברים. כן, ככה אני, אתה יודע, אני מנתחת את זה עכשיו, אנחנו מדברים על זה, אבל כמובן כשזה קורה, הכל קרה מאוד אינטואיטיבי, זה עוד שיר ועוד טקסט, ואז הלכתי להזמין את הספר פואמס באמילי דיקינסון, שכולו רק באנגלית, הזמנתי וחיכיתי לו, כבר חיכיתי לו, והרגשתי שפתאום אני לא אוהבת את אמילי דיקינסון, אלא אני באמת לאט לאט נרקם פה איזה מפגש שהוא יותר רציני ומעמיק, והכל היה ככה, אתה יודע, באיזה מין קצב שהוא צעצעת, לאט לאט, ולאט לאט הדברים ככה מקבלים את המקום שלהם. התחלתי לחשוב, איך הייתי רוצה שהאלבום הזה יישמע? מה אני שומעת? באותה תקופה קיבלתי גם את הכלי נגינה הזה, את האוטו-הרפ. המיוחד מאוד. שאסף תלמודי, שהוא אחד המפיקים באלבום הקודם, המליץ לי להזמין אותו דרך האינטרנט, מכיוון שאני לא מנגנת, מנגנת על שני מיתרים. הכלי הזה מאפשר לך ללחוץ על כפתורים ולפרוט. להוציא אקורדים, כן. מאוד יפים. וגם יש משהו בנבל, שכנראה הזכיר לו קצת את הקול שלי, את השירה שלי, והלכתי והזמנתי אותו דרך האינטרנט, מה שאני ממש לא רגילה לעשות, ויש שיפינג מארצות הברית, ומישהו הביא לי את זה, וקיבלתי את הכלי נגינה, ועליו הלחנתי את כל האלבום. זה גם היה מין פורמט חדש. גם הרגשתי שיש משהו בפריטה הזאת ובצליל של הכלי הזה, שהוא גם זורק אותך לאיזה מין מקום לא מקום. קשור קצת לחיים האלה, למציאות היומיומית, שהיא קצת אותי באופן אישי קצת משעממת, חוץ מהילדה שלי. היינו בהופעה שלך באזור שבה השקת את האלבום, ואני חייב לומר שהיא הייתה הופעה מפעימה. גם הסתכלנו, מאוד עניין אותנו לראות איך הקהל מגיב. והקהל הגיב כמו שצפינו או ציפינו. שלא לדבר על הביקורות המעללות והמשבחות. ושמתי לב שבחרת כהדרן להתחבר לדמות אמריקאית מיתולוגית מפורסמת אחרת, כן, אלוויס פרסלי. כן. ובאמצעות הכלי, בעודך עומדת סולו על הבמה, כי במהלך ההופעה את מוקפת בחבורה מאוד מוכשרת של נגנים, כן, ומלווים, בהופעה סולו הענקת לכולנו חוויה בלתי נשכחת, בנוסף לרובין. קודם כל, תודה לך על הדברים היפים שאתה אומר. זה מרגש ולא מובן מאליו, גם באמת גם לשמוע את הדברים האלה וגם לדעת שזאת ההשפעה שלך על לבבות של הלב של בן אדם בקהל. אנחנו אלה שצריכים להגיד תודה. לא, וגם אני צריכה להגיד תודה. הקאבר הזה של אלוויס, קאבר שאני כבר עושה אותו כבר בכמה הופעות כבר די הרבה זמן, וזה גם כשהגיע הכלי נגינה הזה, אתה יודע, כמו ילדה ככה חיפשתי כל מיני דברים, והשיר הזה זה שיר שככה עלה אולי מהפריטות הראשונות שלי על הכלי הזה, וכל כך נהניתי מזה שאני יכולה לשיר אותו ולקחת אותו, את אותו שיר נפלא למקום אחר לגמרי, כי זה תמיד... אולי רק נציין לטובת אלה שלא יודעים שמדובר בשיר Falling in Love with You,
וזה בעצם מבטא את מה שקרה לך עם השירים של אמילי דיקנסון. נכון, נכון. באמת, אתה הזכרת קודם את החבורה הנהדרת של ה... משובחת. משובחת מהמון בחינות, גם אנשים מאוד מוכשרים, אבל הכישרון שלהם גם מאוד, מאוד, עם נוכחות מאוד מסוימת של כל אחד מהם, וגם אנשים, חברים, שהלכו איתי די מההתחלה, כשלא הייתה חברת תקליטים, כשלא היה תקציב, אבל התאהבו בחומר והיו איתי, שזה גם ממש ממש לא מובן מאליו. אנשים רוצים לדעת קודם מה, אבל כמה, ולא, זה פשוט לא היה שם, שזה משהו שהוא, שאני לא יכולה שלא להגיד, גם אני מוכירה תודה, ולא רק, לא רק מפנה מקום לי. הרבה פעמים יש לי נטייה קצת לכעוס על כל מיני דברים שלא קורים כמו שאני רוצה. אז פה זה ממש... הפרפקציוניזם המפורסם. לא יודעת בדיוק מה זה, אתה יודע. אולי זה פרפקציוניזם, אולי זה משהו אחר. אומנים שדורשים המון מעצמם. אבל עומר הרשמן, שהוא הגיטריסט בחבורה, מעולה. היה שם מההתחלה, ויחד איתו בעצם הקלטנו פה בבית, עם העץ הזה, עם הציפורים שיש פה, עם הרע של הרחוב, עם המזגן שפעם הדלקנו ופעם קיבינו, כי היה לנו חם והיה לנו קר, אבל הוא והגיטרה שלו, בהתחלה גיטרות קלאסיות, כי רציתי שזה, רצינו שזה יהיה משהו שמאוד קרוב לחומר, לעץ, לדברים שהם הכי קרובים לטבע. ולי גיטרה קלאסית, וגם אולי זה גם קצת ה-old fashion, קודם להתחיל מאיזה משהו שהוא הכי מקור של הדברים, ועל זה עוד שכבה ועוד שכבה, ואחר כך הגענו לפסטיבל הפסנתר עם אותו הרכב, אותה להקה, ואז הנובה פתחה זוג עיניים ורצתה ושמעה ואהבה את החומרים. באמת ארבעה קטעים שקלטנו פה בבית נמצאים באלבום, אחד מהם זה בי. כמובן הוספנו קצת עיבודי מיתרים שאסף הפסנתרן עשה, אבל ארבעה שירים הם הוקלטו פה בבית והושלמו באולפן. זה הזמן באמת לשבח את הנובה על החזון, דווקא בתקופה שבה חברות תקליטים או שנסגרות או שמצמצמות את פעילותן, האמונה של הנובה שעדיין אפשר ליצור תקליטים משופחים, וגם אם זה לא נכון מסחרית, עדיין יש ביקוש. כן, נכון. אז מה שמגיע, מגיע. לגמרי, זה באמת, אתה יודע, זה לקח הרבה זמן עד שהגעתי לחברת תקליטים שאהבה, שרצתה לשמוע ורצתה לקחת את זה. זה גם כן היה מאוד לא ברור מה יקרה עם זה. אפרת, העניין באלבום שלך הוא מעבר לישראל. אנחנו שמנו לב שלהופעה שלך באזור הגיעה נספחת התרבות בשגרירות ארצות הברית, הגיעה נספחת התרבות בשגרירות ישראל באוסלו, והשאלה המתבקשת כשאת חושבת על רובין. אוקיי, אז צד אחד זה הופעות בישראל ולחשוף בפני הקהל הישראלי אלבום מאוד מאוד מיוחד, אפילו די נדיר מצד אומן ישראלי, אבל מה לגבי חול, שאת מסתכלת על לקחת את רובין החוצה? אני מאוד רוצה לקחת את רובין החוצה. אתה יודע, אני לא חושבת ש... אני לא... האמביציה שלי היא לא לכבוש את העולם, אבל זאת אומרת, אני לא מרגישה שזה הסיפור שלי, אבל הסיפור שלי בהחלט, אני מבינה שהאלבום הזה אין שום סיבה ש... שהוא לא יופץ בחול ושלא ניסה לפסטיבלים בחול, גם בגלל שמדובר פה במשוררת מאוד מוכרת בעולם, נכון. גם בגלל שאני חושבת שהפרויקט הזה, יש לו את העוצמה שלו ואת הייחודיות שלו. נסענו המון המון עם התיאטרון, עם מצגות כמו כפר, עם עיר, עם שושה, והסתובבנו המון, וזה היה נראה לי מאוד מובן מאליו גם כן, ואני חושבת שאני מאוד מקווה, מאוד מקווה שאנחנו ניסע עם זה ונופיע זה. זאת גם התחושה שלי, הרצון שלי, לא להיות רק
נעולה ובמקום אחד. יש לי כל הזמן איזה מין פנטזיה כזאת בראש של איזה מין מרחב הרבה יותר גדול. למזלנו. והמרחב הגדול הזה הוא נמצא פה בפנים, אבל אני עכשיו רוצה שזה גם יקרה במציאות. אז אנחנו רק יכולים לאחל שכל מה שאת מאחלת לעצמך אכן יתגשם. תודה. אנחנו רוצים להודות על הזמן שהענקת לנו, אנחנו רוצים להודות על רובין, ולאחל את מרב ההצלחה וכל טוב. תודה רבה, תודה רבה שמצאת מזמנך ובאת אליי הביתה. תענוג גדול. אפרת, בהצלחה, תודה רבה.